אני באתי פה לחזק את ראש מועצה אזורית בנימין, ידידי הרב ישראל גנץ, יהודי חשוב, שעושה כל כך הרבה, ופה יש פה איזה פספוס. ראש מועצה שעושה ומקדם את כל אלפי דירות שדיברו פה קודמיי, כמה זה, כמה יזע ויגע יש בדבר הזה. אני שואל שאלה שלא שאלו פה. הרי חסר דירות במדינת ישראל, חסר עשרות אלפי יחידות דיור. אז מה אתם אומרים פה לציבור? שמה? שאתם לא בעד לפתור את המשבר הזה? אז מה, זה בגלל שזה בקו הירוק, מאחורי הקו הירוק? יש פה אנשים שיגורו דווקא ביהודה ושומרון, דווקא בארץ התנ"ך, דווקא בארץ ישראל. אם אתם באמת כנים, ואני מדבר לראש הממשלה בתור, אפשר להגיד, ביזנס, יש פה פתרון לדיור. תפסיקו להתנות את זה בנושא פוליטי. תפתרו, תיתנו לנו, תשחררו אותנו מהעול הזה. מגישים לכם תוכניות, תאשרו. כמו שאנחנו, יש לנו ועדות תכנון ובנייה מקומיות, מגיע רשימות, מאשרים או לא מאשרים, ענייני, מקצועי. תנו לנו לעבוד, יש פה בולדוזרים שעובדים, אל תעצרו אותנו.